בזכות ברשות הרב גדעון, ראש בית המדרש, הרב גדעון מזרחי שליטה, כמעולה של תורה. מצוות סיפור יציאת מצרים, מצוות בעצם מצוות החינוך, החינוך, הכניסה של עם ישראל לעול מצוות, זה לא היה פשוט. ישראל היו במלטת שערי טומאה, בתחילה עובדי עבודה זרה היו אבותינו. נכון שיש מפרשים שמדובר בתרח ונחור, אבל פה מפורש במדרש, בזה מה נשתנו אלו מאלו, כתרג שרו של מצרים. הללו עובדי עבודה זרה והללו עובדי עבודה זרה. ופשט הדברים שהם עבדו במצרים, עבודה זרה, זה תמה. אפשר להגיד באמת שעבדו, פשט, חלק אולי. ברור שבני לוי לא, בני לוי שזה, כל השבטים שהיו חכמים ולא, גם חלק משבטים אחרים שלא עבדו בכלל. אבל חלק עבדו. יש טוענים שזה לא עבדו, הם עבדו רק מן השפה ולחוץ. לפי המשל הידוע, שהיה מלך אחד כעסן מאוד, וכל פעם שהיה כועס, היה יכול להתיז ראש של בן אדם. ופעם אחת בא איזה מלצר אחד והגיש לו אוכל, ונשפך טיפ-טיפה מהמרק, טיפה על החולצה של המלך, טיפ-טיפונת. כשהוא ראה כך, הוא לקח את כל הקערה של המרק ושפך לו על כל הבגדים שלו, לכלך אותו מכף רגל ועד ראש. כמובן שהמלך עוד בחמתו בערה בו עוד יותר, וציווה מיד להתיז את ראשו. אבל הוא קרא לו לפני זה ואמר לו, הרי בהתחלה שפכת רק טיפה, מדוע היית צריך אחר כך לעשות את השטות השנייה? מה נהנית מזה? אמר לו, אדוני המלך, אני חס על כבודך. אם היית מתיז אותי, מתיז את הראש על טיפת מרק, מה היו אומרים? היו אומרים, המלך הזה אכזרי, רשע, רודן, אחמד ניג'אד. אבל עכשיו, ששפכתי עליך, כולם יגידו, המלך עשה בשכל. זה מורד במלכות, שפך עליו את כל הזה. אז לכן עשיתי כך. לכן בני ישראל גם אמרו, מה כל החילול השם, כל האומות אומרים, תראו אלה בני אברהם, יצחק ויעקב, תראו איך הם מתנהגים, איך ככה, איך ככה. אז הם עבדו עבודה זרה לפני, כאילו, לכאורה כלפי חוץ, כמו שהיה בזמן האינקוויזיציה וכו', ובאמת בליבם היה על השמיים. זה דרך אחת, אבל פשט הדברים לכאורה שעבדו. לכן, איך אתה יכול עכשיו לגאול אותם? במצב רגיל, הקדוש ברוך הוא יכול להפעיל את מידת הרחמים, להגביר אותה מידת הדין. אבל ברגע שמידת הדין אומרת, מה נשתנו, הללו עובדי עבודה זרה, הללו עובדי עבודה זרה, בדרך הטבע אי אפשר להוציא אותם, אלא רק בדרך הנס. נס, לא עושים סתם ככה. נתת ליראיך נס להתנוסס. נותנים לבן אדם ניסיון, נתת ליראיך נס להתנוסס. אם בין לאדם ניסיון, הוא חושב זה לרעתו. מה פתאום? בנוהג שבעולם, בכל צבאות העולם, בכל דבר, בכל מקצוע, בוחנים בן אדם. אומרים לו, בוא תעשה עבודה דוקטורט, בוא תעשה עבודה בשטח, בוא תעשה עכשיו אימון על אש חיה. ואז, אחרי שהוא עובר את זה, שזה מפרך, נותנים לו דרגות. ובכל דבר בעולם, כשאדם עובר את הטירונות שלו, ברפואה, בצבא, בכל דבר, הוא מקבל את הדרגות. אז ישראל היו צריכים פה לעבור איזה משהו, לעבור איזה טירונות קשה, לעמוד באיזה ניסיון, להתנוסס, שינוסס אותם על כל העם. מה עשו? נתנו להם דם פסח ודם המילה. שתי מצוות. למה המצוות האלו לא היו? המצוות האלו היו הפך הטבע. זה שתי מצוות עשה שחייב עליהם כרת, ביטל אותם. שתי מצוות עשה היחידות. למה? כי במצרים המצוות האלה היו מבחינת נגד הכל מציאות.
להגיד לאדם למול קודם יציאה לדרך, בגיל 40, 50, 60, זה פשוט סכנת חיים. והם בכל זאת מעלו את עצמם. נתן להם קורבן פסח, הם קושרים את הטלה של מצרים למיטה, 4 ימים קודם. המצרים יכלו לרצוח אותם נפש. אבל מצרים הייתה דמוקרטיה לכאורה. יש רוד, יש מלך, אבל הוא לא עושה מה שהוא רוצה. אומרים, יש אומרים שהמלך לא רצה לרדות בבני ישראל, אז פיתרו אותו, ואחרי 3 חודשים החזירו אותו שהוא הסכים. היה גם שם הפגנות, גם שם היה קפלן, והיה כיכר, והכל. והיה מצב שאנשים מתמרדים. אז פה לא יכלו להגיד להם כלום, מה אתה רוצה? דמוקרטיה. אני רוצה לשים את זה. האמת שגם אז היה קצת הניסיון יחסית קל, כי כבר חטפו את המכות לפני זה. על כל פנים, הם קשרו את הטלה, שוחטים אותו, צולים אותו, והריח יהיו להם כל מצרים, וכולם רואים. ולהשאיר את העצמות שיראו שזה שה. ומתי? בתוקף שלו. מזל טלה, חודש ניסן, משפיע על מצרים. ובאמצע החודש, כשהלבנה במילואה, אז הכוח שלו הכי עצום. וברגע שהכוח שלו הכי עצום, בכל זאת הקדוש ברוך הוא עשה נתן לו את המכה. שידעו שהשם של ישראל מעל המזל, והקדוש ברוך הוא ביכולתו לשדד את כל מערכות הבריאה. זה היה חינוך לעם ישראל. א', מציאות השם, ב', כוחו, שהוא משגיח ורואה ומשגיח על כל אדם, ויכול להבדיל בין איש לאיש, לדעת טיפה של בכור, טיפה שינה של בכור, וג', לשדד את מערכות הבריאה, לעשות מה שהוא רוצה. זה היה החינוך במצרים. אז זה היה כך. זה, אחרי שהם עשו את כל זה, היה אפשר להוציא אותם. לא היה שייך לעזור לבן אדם שלא רוצה לצאת. אי אפשר. האדם צריך לרצות. אם הוא לא רוצה, אז מה אתה עושה? הוא פיתח תסביך סטוקהולד. אומר רבי חנוך הכהן מאלכסנדר, והוצאתי אתכם מתחת סבלות מצרים, ממה שהייתם מסוגלים לסבול את מצרים. דהיינו, הייתה לכם סבלנות. הייתם רגועים, הייתם הכל טוב, הכל מצוין, התרגלתם, זכרנו את האבטיחים, את הקישואים, את החצילים, את השומים, הכל מה שאכלנו במצרים. ישראל התרגלו. הבן אדם התרגל ככה להיות, כמו הקושים בדרום, לא באמריקה, באמריקה הדרומית, אלא בדרום ארצות הברית. בארצות הדרום היו פלחים, הם התרגלו ככה. מתייחסים אליהם כמו לחמורים, הם התרגלו ככה. הערבים בשנת 67, איך הם היו? היית ילד, הולך בעיר העתיקה, אומר לו, יחמר, תיקח לי את זה לבית. אומר לך, טוב, תן לי ליר, חצי לירה, חצי לירה, סוחב לך את זה על כל מה שקנית שם, לוקח עד הבית. היינו ילדים בני 12, 13, אומרים לו מה לעשות, מסתובבים שם כמו טווסים נפוחים. ככה היה, כשישראל רוצים, ועושים רצונו של מקום, אז הוא מרומם אותם. אז ככה היה, היה מציאות כזאת, ש... שלישראל היה בעצם, היה מצב שהם התרגלו לסבלות מצרים, היה כיף להם לסבול כך. אומר זה, היה צריך פה לעשות שהם ירצו לצאת. איך יעשו שהם ירצו לצאת? אז היה צריך לתת אותות ומופתים, ולאט לאט לתת עוד מכה. וכל מכה שהם ראו פתאום את המצרים נופלים, אז פתאום נהיה להם זיק כזה של הנה יופי. הנה, הנה, מתחילה הגאולה כבר. הנה, מתחיל קצת התעוררות. הנה, המצרים פחדים מאיתנו. הנה, משאילים לנו כלי כסף, כלי זהב, שמלות. פתאום מתחילים להאמין שהם מסוגלים לצאת. האדם לפעמים לא מסוגל שיש לו כוח, לא מאמין שיש לו כוחות. מה אני יכול לעשות פה? אתה רוצה שאני אבנה פה בית כנסת? נראה לך שאני יכול לבנות? כן, כן, אתה יכול. אולי אתה מכיר מישהו, אולי יש לך קשרים פה, אולי יש לך ככה. כן, נכון. כשאדם רוצה, הוא רוצה.
שמת לא מת, הוא מוציא ספר תורה. אתה רואה אנשים שלא היית שם עליהם שקל. פתאום הוא מוציא ספר תורה. איפה לך 130 אלף שקל? יש לו. אם היית בא, נעשה להטרים אותו לאיזה משהו, להגיד לו פה, זה, ככה. כלום, שקל לא היית מוציא ממנו. רק מגיע פתאום עניין שלו, אישי שלו, והוא חושב עכשיו שאם מישהו מת, צריכים להקים ספר תורה. הרי מצוות קיבלו לכם זה מצווה לחיים, לא מצווה למתים. אלא מה, הם החליטו שזה מצווה למתים, עשו אותה מצווה למתים. כאילו המתים יכולים לקיים מצוות. אז איזה אשליה יש לבן אדם היום? שאחרי 120 שנה שלו יוציאו עליו ספר תורה, ועד בגן עדן יקראו לו, ויגידו לו פלוני מזה, ישתחו לו לימוזינה, כאילו בואו תיכנס פדל, מכניסים אותך פה לבית דין העליון, מושיבים אותך במקום כבוד וזה, ונותנו לך פה כיסא, ויגישו לך פה איזה משהו, אפריטיף, עניינים וזה. לא, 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 לא. זה לא מצווה של מתים, זה מצווה של חיים. זה סתם, זה רגש. אדם יש לו רגש. הוא רוצה להירגע מהזה שלו, אז הוא מוציא ספר תורה. הוא כותב ספר תורה, וזה זה, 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 זה טיפשות לעשות בזה. המתים, אתה יכול לעשות מצוות של צדקה וחסדים ותורה, ואז אתה שולח להם אנרגיות לשם. מה יעזור שתכתוב ספר תורה, תכתוב ספר תורה לעילוי נשמתו. תכתוב לעילוי נשמתך. את הנשמה שלך אתה לא צריך להעלות. צריך. מצווה תעשה לכתוב ספר תורה בשביל שאתה תלמד בו. אז היו לומדים בספרי תורה מתוך קלף. קטנים כאלה שהבריחו מהשואה. יש לנו אצלנו פה בבית כנסת החסידי, ספר תורה קל. קל, אתם מרים אותו, ילד יכול להרים אותו. לא כבד, לא כלום. אתה לא מרגיש שאתה מרים אותו. נהיה קלף דק, הוא ככה, ואתה יכול לקרוא בו את פרשת שבוע, שניים מקרא, אתה יכול לקרוא בו מתי שאתה רוצה. אז הראש אומר, היום קונים שס ופוסקים, וזה מקיימים, מצוות עשה, ואת תכתבו לכם. אתה שם שס ופוסקים בבית מדרש, לומדים בזה, קיימת ואת תכתבו לכם את דברי השירה הזאת. וגם אתה תלמד בהם. כל פעם שאתה קונה ספר, שב תלמד בו, קנית בן איש חי, תלמד בו. קנית חזור לעובדיה פסח, תלמד בו. אתה לומד בו, אז אתה קיימת מצוות עשה ואתה כתבו לכם. אז זה העניין שישראל לא רצו. כשישראל רצו, היה אפשר להוציא אותם. והיה אפשר להוציא אותם, והיה צריך פה שתי דברים. א', לפסוח על הבתים כדי בזמן המכת בכורות, לפסוח על הבתים שלהם, וב', היה צריך גם להוציא אותם ממצרים בחיפזון, לפני שיגיעו לשער הנון. דרך אגב, אני שואל אתכם שאלה. למה הקדוש ברוך הוא היה צריך להוציא בעצמו ולא על ידי מלאך? האריז"ל אומר, מצרים הייתה ערוות הארץ. נתערבו בה הרבה מניצוצות הקדושה. לכן גלו לשם כדי להוציא אותם. וגם השכינה ירדה איתם להוציא את הניצוצות, להעלות את הניצוצות האלה. עכשיו יש שם קליפה קשה שאפילו מלאך יכול. מה, מלאך יכול להתקלקל? מה שייך? בני ישראל שהם בשר ודם, ישבו במצרים ובכל זאת לא שינו את שמם, ולא את לשונם, ולא את מלבושם, ולא, כן, ובכל זאת וכל זה, אז המלאך התקלקל. אפילו בני ישראל ושבט לוי ישבו ועסקו בתורה. ירדו מלאכים לפה. נכון, נכון. בזמן נכון, יפה, לראות בבנות הארץ והם נתקלקלו. אז באמת כן, כן. יש משהו, אני כל הזמן מחבר פה. האם זה מדרשים סותרים או של... כן, כן, בדיוק, כן. שלא שינו שמם לשונם ולבושם. נכון. אלו ואלו עובדי עבודה זרה. כן. אלו מדרשים סותרים או שזה משלים אחד את השני. כן, נכון, יש גם מדרשים סותרים, אתה צודק. זו שאלה טובה. הרב סיוון, נראל סיוון, כן. הוא אומר, מצד אחד אתה אומר לא שינו שמם, לא שינו זה, מצד שני עובדי עבודה זרה. אז קודם כל תירצנו שהם עשו עבודה זרה לפני, רק כלפי חוץ. מצד שני, שתדע, היו שם כמה כיתות. יש כאלה אפילו שהיו מקורבים מהמלכות ונתנו כסף ונעסיקו את היהודים. כמו יודנרט. מה זה יודנרט? זה המשטרה היהודית. הם המשטרה היהודית. כן, הקפואים והיודנרט, הם היו מסגירים את היהודים. מה קסטנר עשה? הוא נתן, לא היה להם בכלל אפשרות בהונגריה להעביר מיליון, חצי מיליון, כמה הם הרגו שם?
יהודים בזה, יותר אפילו, ל-600,000, לפחות 600,000, אם לא יותר, להרוג אותם. איך יעשו את זה? לא היה להם חיילים בכלל. בקושי 10 חיילים שלטו בכל הונגריה. מ-10 חיילים הספיק להם, למה? כי קסטנר שכנע את כולם שלוקחים אותם למקום טוב. עכשיו, איך הוא שכנע? הוא יהודי, הוא יכול לשכנע. אחרי זה, והוא קיבל שכר. רכבת קסטנר הצילו איזה שם כמה 1,000 יהודים. אז מתוכם זה היה בני משפחה שלו וקרובים. אבל אמא שלו באה ואמרה לו, יש לנו קרוב משפחה, הרב יואל מסטמר, לכן אתה צריך להציל גם אותו. אתה תכניס אותו מהר לרכבת. אז הוא הכניס אותו. אז לכן תראו שהחסידים והאלה לא מדברים נגד קסטנר. בית המשפט העברי, דוקטור בנימין ללוי, שופט בית המשפט, קבע שקסטנר מכר את נשמתו, את נפשו, את נשמתו לשטן. ככה קבע. אחר כך מיד הוגש ערעור באותו יום, בלי לקרוא את פסק הדין, בלי כלום, הוגש ערעור באותו יום. למה הוגש ערעור באותו יום? תשובה פשוטה. קסטנר היה בעצם נתון למרות השלטון היהודי בארץ, השלטון של מפאי וכל האלה, כל ההגנה והאלה. עכשיו הם שלחו אותו שיעשה את זה, כי הם לא רצו פה תהיו את הזקנים האלה, זה לא עניין אותם. הם רצו פה לטובת היישוב רק עמדה לעינם, לא אכפת להם מה קורה בשואה. עכשיו קסטנר אמר, קסטנר רצה להיות חבר כנסת מטעם מפאי. עכשיו אם קסטנר היה פותח את הפה, אם היו מאשימים אותו, היה פותח את הפה ואומר, מרשיע את ראש הפירמידה, שהוא נתן לו את ההנחיות. אז מה הם עשו? הם עשו משפט חוזר וזיכו אותו, ואחר כך שפכו אנשים לרצוח אותו, שגם לא יפתח את הפה. הם שפכו את האנשים לרצוח אותו, הרי האיומים על החיים שלו. הם שפכו אנשים לרצוח אותו, והנכדה שלו היא זאת, מיכאלי, חברת כנסת. אז זה נכדה. אז אם יש הכחשת שואה, רבותיי, זה הכחשת שואה פה, אנחנו מכחישים את השואה. כמו שאנחנו עכשיו מאמינים שהערבים טובים, ואומרים, הנה הערבי הזה מת בכלא, הוא היה אדם טוב, היה אישיות חשובה ואיש מופת, אפילו שהוא תכנן רצח, פיגועים וזה. למה? כי יצרנו מדעתנו. אנחנו בעצמנו מכחישים שואה. אי אפשר להגיד על הגויים שהם מכחישי שואה. אנחנו בעצמנו מכחישים. אנחנו בעצמנו לא יודעים את העבר שלנו ולא יודעים כלום. לא יודעים. אז כמו שהיה שם קסטנר, שנתן ברגע אחד, נתן לו גם כפרי בשל יד הנאצים, ואחרי זה הוא הלך להעיד לטובתם של הנאצים האלה, קורט בכר ואלה, הוא הלך, שם ראשי מרכב, הוא הלך להעיד עליהם במשפטים, שיוכלו להוציא אותם האמריקאים, להוציא אותם זכאים, הוא הלך להעיד להם, כי יש פה כסף, כסף. אנשים התפרנסו מזה, מלמכור יהודים, זה היהודנרט. גם במצרים היה אנשים שלא עבדו עבודה זרה, וישימו עליו שרי מיסים, שמו שרי מיסים מישראל. אמרו, אתה צריך להביא מיסים, מה אכפת לי, תסתדר. אז הוא בא אליך, מוצאים ממך מיסים. מוצאים ממך מיסים והוא מתעשר. אז היה כל מיני סוגים של ישראל. מה חשבתם שכולם היו מקשה אחת? זה כמו היום. לא כולם מקשה אחת. כל אחד עובד, כל אחד חי פה את החיים שלו. אחד עושה ביזנס לחשבון אחרים, אחד מתפרנס מהצרות. ואחד דואג לאחרים, וכמו משה רבנו שרואה את הצאן והולך רועד ודואג לצאן ומרים תקדים וכן הלאה. וכל דוב ודוב יש כאלה אנשים, יש כאלה אנשים. אין מה לעשות, רבותיי, אין מה לעשות. אי אפשר לשנות את זה. אז מה קרה פה? הבני ישראל ישבו במצרים והצליחו ויחזיקו מעמד, המלאך ילך שם ויתגשם ויפול ויהיה לו בסדר. הרבי משה צבי מסברן אומר, רואי נשמות בני ישראל במקום גבוה, גזורות מתחת כיסא הכבוד. אז יש בהם כוח כזה להתגשם בגוף, האחור, וללחם מלחמת היצר. המלאכים הם אורות עליונים, אבל הם לא בגדר של ישראל, אין להם אותה קדושה של ישראל. הם לא נקראים עם ישראל. הם לא יכלו, ולכן הם חטאו בבנות הארץ בזמן הדור המבול. יפה, לכן מלאך לא יכל להיכנס. זה פלא. דבר שני, אם הגאולה הייתה על ידי שליח, היא לא הייתה גאולה שלמה. צריכה להיות גאולה על ידי הקדוש ברוך הוא. ואילו לא הוציא הקדוש ברוך הוא אותנו ממצרים, הקדוש ברוך הוא דייקה, כי אם על ידי שליח, הרי אנו ובנינו היינו משועבדים. אז שהוצאנו בכבודו ובעצמו, הייתה לנו גאולת עולם. גאולת עולם, נגמר, זהו זה, גאולה גמורה. אחרי זה חטוף, זה עוד דבר, אז אחרי זה נהיה עוד פעם גלות. אבל הייתה גאולת עולם. יפה מאוד.
יפה מאוד. דבר שני, הרב מרים לו ואומר, אם היית שולח מלאך והיית מכניס אותו בנשמה של צדיק, והוא היה מדבר מתוך גרונו, אתם יודעים מה היו עושים? היו, הצדיק היה בא מוכיח אותם, רבותיי, תפסיקו עם העבודה זרה, תפסיקו עם זה, בואו, תאמינו שצריך ישועה. יאמרו לו, לך מפה, אתה משיחיסט, אתה זה, אתה כהניסט, אתה ככה, אתה ככה, תלך מפה, משוגע אחד. אז לכן לא היה אי אפשר היה. לכן היה צריך הקדוש ברוך הוא בעצמו לדבר שהשכינה דיברה מתוך גרונו של משה רבנו. אז רק יכלו רק להוציא. רק ככה היה אפשרי להוציא את בני ישראל ממצרים. אי אפשר היה בדרך אחרת, אין מה לעשות. דרך אגב, כל העניין של המופתים, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה מדברו. אמת ויציב, היו מופתים במצרים. ואת המטה הזה תיקח בידיך, שתעשו בו את האותות. אז אומר רבי ישמואל אבא מזיכלין, הוא מביא ככה. אומר המטה, לא נועד לאדם זקן וחולה, שכבר בן 90 ומשהו, שהוא לא יכול כבר, גם המטה לא יעזור לו. צריך שני אנשים להחזיק אותו כדי שיוכל ללכת. זה לא יעזור לו. אדם בריא לא צריך מטה. אדם חולה לא יעזור לו מטה. למי עוזר מטה? למישהו ככה באמצע, חטף איזה מכה, חטף איזה משהו, אבל הוא זה, עם גבס ברגל אחת או משהו, אז הוא צריך מטה להחזיק ביד השנייה. לאדם כזה זה יועיל. גם האותות, למי הם צריכים? מי שבעל אמונה, הוא לא צריך אותות, הוא מאמין כל רגע. הוא רואה זה, הוא אומר זה, זה נוסס, זה נס. העץ פורח נס, אילנים מלבלבי. מה קבעו לנו פה אילנים מלבלבי לברך עליהם? כי האדם בחודש האביב יוצא, רואה זה, אז הוא יש לו משהו, משהו זז אצלו בפנים. הוא שמח כזה. אז אומרים, בוא, תגיד ישר, תודה לקדוש ברוך הוא. בוא, תודה, תעל את זה לקדושה. כי האדם שמאמין, כל דבר הוא רואה נס, הוא אומר, איזה יופי, תראה, הפריחה, הכל נבל בסתיו, פתאום הכל פורח. מי שרוצה לראות, השם רואה אותו כל מקום. אז עכשיו, אבל, מי שלא מאמין, גם מופתות לא מופתים לעזור. ירתו לך 350 טילים מתוך איראן, ירתו אותה, ויגידו לך, הנה, כוחנו ועוצם ידינו. איך כוחנו? הרי תראו מה עשו לכם בעזה, הורידו לכם את המכנסיים, הושאירו אתכם מערום ועריה, ואת הערום ועריה, והערך מתבוססת בדמייך. לא, אז מה, זה היה טעות, תקלה, שטיות, זה רק פעם אחת. אבל מה, תחליטו מה? לא, הם לא, מה, הם לא רוצים להאמין. למי זה מועיל? לאנשים שמתלבטים ומתנדנדים, לאלה צריך היה את המופתים. אז זה היה צריך את המופתים בשבילהם. יפה, זה העניין של החסידות שיש באגדה. אתם יודעים, יש חסידות באגדה, ויאמינו בהשם ומשה עבדו, אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, כשם שצריך אדם להאמין בהשם יתברך, בהשם ובמשה עבדו. אתה מאמין בהשם, אתה צריך גם להאמין במשה עבדו. מי זה משה עבדו? אתה. אתה עבד השם. הוא צריך להאמין שהוא לא אינו פועל בטל שבין לילה היה ובין לילה עבד. אתה צריך להאמין בעצמך. מה זה להאמין בעצמך? להאמין שהקדוש ברוך הוא יש לו שיג ושיח איתך והוא מבקש ממך משהו. היום מקובל להגיד לאנשים, אתה יודע, הקדוש ברוך הוא אוהב אותך, תראה, הוא נתן לך זה, נתן לך זה. הוא בסדר, יופי, אוהב אותי, טוב, שלום. תודה רבה שאמרת לי, עובר, הופך דף, שלום. לא, לא, הקדוש ברוך הוא יש לו שיג ושיח איתך. הוא רוצה ממך משהו. הוא לא ברא אותך פה לחינם. אתה לא ניצב בסרט. אתה השחקן הראשי. אתה צריך לעשות את כוחו שלך, לעשות אותם לכוחו, לעבוד אותו יתברך. אתה נהג אוטובוס? בבקשה, תסיע את האנשים, תעצור לכל אחד, אל תיסע מהר כשהזקן הזה עוד לא ישב, אל תעשה ככה, סבלנות, תחייך לכל אחד, יופי. אתה בעד מקולת, תפתח, זה, מה אתה צריך, מה אתה זה, תביא לו טרי, אל תרמה, אל תשקר. מביא, הוא מביא לך גריסים, אני אומר לו, הגריסים האלה רקובים. הוא אומר לי, מה אתה מבלבל במוח, מה, אני עושר עד? לא, עם הכל שכונתית. אני מוציא, אז הפועל שלו, אני לא רוצה להגיד מאיזה עם הוא, מוציא לו את הגריסים שיש אצלו, מה שקניתי אשתי הבן שלי כאן היום לפני, מוציא לו, מראה לו שהם מטולאים. אומר, טוב, כאילו, לך, בסדר. אבל לא מחזיר לך גריסים אחרים, כי זרקת את כל הזה לפח. מה, אתה מתקדש את העבודה שלך, אתה לא מבקש למכור גריסים מטולאים? חנוך תופר מנעלין היה, ועל כל מנעל ומנעל היה מייחד ייחודים. שואל רבי ישראל סלנטר, אתה, זה בסדר, זה נראה לך נורמלי? אדם תופר מנעלים,
ומייחד ייחודים. בעלי אומניות אינם רשאים לעבוד מפני תלמידי חכמים, מראה קידושין למד ג' לא רשאים לעמוד, למה? אתה במלאכה שלך, אם אתה תעמוד, זה לא יצא טוב. אתה לא תתפור טוב, אתה לא תעבוד טוב. פקיד בבנק אפילו לא קם. הוא יקום, אז הוא לא יתקתק טוב על המחשב, יצא לו אפס יותר, אפס פחות. אין דבר כזה, אנחנו פקידים בדיסקונט, הרב פישר היה מגיע, היו אחרי הרבה, עושים לו עידור, וזה גם אולי מפסיקים רגע מהעבודה. אבל אם אתה עובד פרטי, בבקשה, תקום, תעשה מה שאתה רוצה. אתה לא, אין לך עבודה. אבל אם אתה עובד ואתה צריך לא לבזבז אפילו שנייה, אסור לך לקום. אז איך אתה מייחד ייחודים? אומר רבי ישראל סלנטר, איזה ייחודים הוא היה מייחד? הוא היה אומר, ריבונו של עולם, יהי רצון לעזור לי שהסנדלים האלה יהיו דבוקים טוב, ולא ייכנס בהם מים, ויהיה בהם בולם זעזועים, והם יהיו אורתופדיות, ויהיו טובות לרגליים של הבן אדם, שהוא ירגיש נוח ויציב בהליכה שלו. זה הייחודים שהוא עשה. גם אתה, מה שאתה עושה, אתה עושה לזה. אתה יכול לעזור פה בבית כנסת, הוא יכול לעזור לזה, זה יכול לעזור בגמח שכונתי, זה יכול לעשות בזה. מה אתה עושה לעם ישראל? תגיד, מה אתה עושה בשביל עם ישראל? לא סתם אנשים נותנים להגיד צדקה לאיזה בניין או לאיזה מוסד, למה? הוא אומר, זה היד, זה כאילו, אני, זה הפועל שלי בעולם, אני רוצה שיהיה משהו שאני עשיתי אותו. אחד שיש לו כוח לעשות את זה ולא עושה את זה, הוא ייתן את הדין. כי יש לך כוחות ולא ניצלת אותם לעבוד אותו, יתברך. אתה חייב לנצל אותם. אז מה האדם אומר? מה אני? אני כלום. מה אתה כלום? כשצריך אתה בעל גאווה גדול ואתה אומר, מה זה, הם לא מתחשבים בדעתי, זה. לא, אדוני, השם תובע ממך משהו. מה אתה פה מזלזל בו? איזה מין דבר זה? השם תובע ממך איזה דבר. לא, מה פתאום, אני לא חייב, אני כן חייב. לא, אתה צריך לעבוד את העבודה שלך, כל אחד צריך להכיר את העבודה שלו. אין דבר כזה, וגם לא להיות אגואיסט. במקור חושך כתוב, לא ראו איש את אחיו ולא קמו איש מתחתיו. החידושי ערים אומר, מי שלא יכול לראות את חברו בעין יפה, אין לו תקומה מהאפלה שתחתיו. הוא לא יכול לראות את אחיו, הוא לא יכול. הוא לא יכול לפרגן למישהו. יש אנשים חולים, לא יכולים לפרגנים. לא יכולים לפרגן. בא בן אדם, עולה שליח ציבור, מפיית יפה, ליל שבת, הם כמו אוטיסטים, הם על רצף האוטיסטי. הם קמים, הולכים הביתה. אולי תיגש לחזן ותגיד לו, תודה, התפילה שלך רוממה אותי. איזה מדהים, איזה יופי. תפרגן, ריבונו של עולם. אם זה לא נכון, מה, הוא שקר? לא, אם לא נכון, לא. בסדר. לפעמים יש חזנים באמת, עשו לא מתאימים. אתה צודק, נכון. לא, אבל בא בן אדם, אני רואה גבאים, הם מסדרים בית כנסת. הם יושבים, מסדרים את השולחנות, הווילונות, המזגן, הכל מתוקתק, הכל יפה, הסידורים במקום, הכל מסודר, יש אבות ובנים, יש זה. אולי תיגש אחר כך ותגיד לו, אדוני הגבאי, תודה, מה היינו עושים בלעדיך? איזה יופי, איך המקום הזה נראה, איזה זה. אז יש חשק לעשות. אבל לא עושים את זה, אז אף אחד לא רוצה לעשות. לכן אתה רואה, אף אחד לא רוצה לבנות. תפרגן, מה קרה? מה אתה הולך ויוצא? תגיד תודה. לא ראו איש תחיב, לא קמו איש מתחתיו, אי אפשר. כן, בסדר. אז אני, ברוך השם, אחרי 30 שנה של עבודה, כל שנה אני אומר לכם, השנה אני אביא לכם אגדה של פסח. הנה השנה, קיימתי והבטחתי, הנה. זה שני כרכים, א' וב'. כרך א' זה ביאור פשטי על האגדה, ראשונים. צא ולמד, מה זה צא ולמד? מאיפה תצא? צא מעניין של מצרים ולך תלמד מה קרה אצל לבן. מה זה איש העמדה? איש העמדה, מי? יש אומרים השכינה. יש אומרים ההבטחה שהקדוש ברוך הוא הבטיח לאברהם אבינו. איש העמדה לאבותינו ולנו. ומה אומרים איש העמדה? ולמה למה מרימים את הכוס באיש העמדה? מה העניין להרים את הכוס? למה דווקא באיש העמדה מרימים את הכוס? מה העניין? אומר, לא, אומר רבי ישעים הרבי מפשיסחה, האיש העמדה, היין הזה, שנזרנו מהיין שלהם, והיין נסך שלהם, זה עמד לנו ולאבותינו. שנזרנו לא להתערב בהם, ואז עם ישראל נשמר כל הזמן, כמו שמן זית, שהוא עולה מצף מעל הכל. האיש העמדה לאבותינו ולנו, שנזרנו מהיין שלהם, לא התחתנו עם הבנות שלהם. האיש העמדה לאבותינו ולנו. והרב מבריסק, הבאתי פה גם עוד פירוש מהרב מבריסק. הוא אומר, מה פירוש? מה פירוש? הוא אומר, מה הפירוש ברוך המבדיל בין,
ויראו אותנו המצרים וכולי, כל השנאה של המצרים, מאיפה היא באה? הוא אומר, כתוב, ברוך המבדיל בין קודש לחול, בין אור לחושך ובין ישראל לעמים. הוא אומר, מששת ימי בראשית יש מרחק קבוע בין קודש לחול, שזה שנייה אחת, צא לכוכבים, שנייה אחת, זה קודש, זה חול. אתה שוחט או שוחט סימן אחד, רוב סימן, כשר. חצי סימן, הלך, התנבלה בהמה בשחיטה. קחו את השערה מפריד בין טמא לטהור. ובין ישראל לעמים יש מרחק ידוע. אם המרחק הזה ישתנה, כמו כשיש בין כדור הארץ לשמש דרך אגב, אם עכשיו אתה מתקרב טיפה לשמש, תראו איזה חום נהיה באמצע החורף. למה? כי כבר מתחיל להיות שינוי בתזוזה קצת בזה. ברגע שהמרחק בין הזה לבין בין ישראל לעמים יש מרחק קבוע, הקדוש ברוך הוא שם אותנו לבד ואותם לבד, אסור לנו להתערב בהם. ברגע שהמרחק הזה מצטמצם ואנחנו חושבים להתקרב אליהם, כך אנחנו חוטפים מהם יותר. כך חוטפים יותר. זה אמר הרב נחמיה קורניצר בערב השואה. הוא אמר, מאז שניתה השכלה והכל, אנחנו פזלנו לעברם, ואז הם אומרים לנו, ואנחנו אומרים, מה פתאום, אנחנו נהיה כגויים, אני קודם גרמני ואחר כך יהודי. ככה הם אמרו, ככה הם אמרו. אחד שם, הבן שלו דיבר איתו, אמר לו, אבא, אתה תעלה לארץ. אמר לו, לא, אני גרמני קודם. מי היה שר החוץ בגרמניה, רבותיי? מי היה שר החוץ בגרמניה? 8 שנים, 9 שנים לפני פרוץ מלחמת העולם השנייה. מי היה? רטנאו. רטנאו היה יהודי. הוא כתב מאמר בעיתון, מאמר שטנה נגד היהודים, שהם נראים מגעילים, איך שהם מתהוללים בנשפים שם, בזה, בכל הדברים האלה. הוא כתב מאמר שטנה. בסוף רצחו אותו הגרמנים, אחד גרמני רצח אותו, והיה לו לוויה המונית ובכי גדול, אבל זהו, ימין עלה. הם ככה היה. היהודים בגרמניה היו כולם בנקאים, עיתונאים, מדענים, לא יכלו לראות אותם. ישר, ישר עשו מהם חולדות וציירו אותם בציורים נוראים. אי אפשר, אסור לישראל להתערב בגויים. אם אתה עושה על הגוי קידוש, הוא עושה עליך הבדלה. הוא מחלך מפה, אתה מקדש אותו, אומר הוא חשוב, הוא עושה... אם אתה עושה הבדלה מהגוי, הוא עושה עליך קידוש. אבל תראה את היהודי הזה. זה נקרא יהודי שומר על דתו. כך זה היה. כל זה הבאתי בהגדה. הבאתי גם דברים שקרו בשואה. מה הרבי הרבי מבלז'וב אמר בליל הסדר במחנה ריכוז, מה אמרו במחנה ריכוז השני, כל הדברים שהיו ערב השואה שקשורים להגדה מובאים פה. יש פה ארבע פירושים. פירוש אחד, הפשטי, הלכות ליל הסדר, בקונטרס שיעורי המידות, נפח ומשקל, ובכרך השני, 3 אגדות. עומקה של אגדה, של להבין את האגדה בפשטות, בדברים שלה, שאלת החכם, שאלת התם, הדברים האלה, מה זה פסח, מה זה מצה, מה זה מרור. פירוש שני, קושיות ושאלות. קושיות. למשל, אמר כתוב שם, בני ישראל, ושאלה אשתם משכנתה ומגרעת ביתה, וכסף וכלי זהב ושמלות. כלי כסף וכלי זהב אני מבין, שמלות מה תעשה בהם? הרי לא שינו את לבושם. מה תעשה בשמלות שלהם? המשך הפסוק גם לא מובן. ושמתם על בניכם ועל בנותיכם, וניצלתם את מצרים. בפירוש, תלבשו את זה. אלא מתרצים, אחד מהדבורים מתרץ, הוא אומר ככה, הם באמת לקחו את השמלות שלהם, אבל הם פרמו אותם איפה שהתפירה. עכשיו שפורמים, צריך עכשיו לסדר שיהיה לבוש ישראל. אז היו צריכים לגזור. גוזרים, כמה נשאר מהבד? אולי, אולי, 2/3. 2/3, למי אפשר לעשות בגד? רק לילד. ושמתם על בניכם ועל בנותיכם, וניצלתם את מצרים. צריך ללמוד מעכשיו בשביל שנה. אז כן. אז זה חלק של קושיות ושאלות. למה המגיד אמר ככה? למה מלאך? למה זה? למה שם את החכם מול הרשע? היה צריך לצדיק מול הרשע. אז הרבי מסאטמר אומר, אם תשים צדיק מול הרשע, הרשע יסובב אותו בתוך שנייה אחת. צריך חכם. כי אתם יודעים, טיפה זו מה תהיה עליה, שאדם לפני שהוא נברק, הוא יוצא מלאך הממונה על ההיריון ואומר, טיפה זו מה תהיה עליה. באיזה עמוד זה במסכת נידה, הגמרא הזאת? טיפה זו, ט' ז', הרב רפול עליו השלום, רבי אברהם רפול היה אומר. טיפה זו, ראשי תיבות, ט' ז', נידה ט' ז', אל תשכח.
לדעת את זין, טיפה זו מה תהיה עליה. האם חכם או צדיק? אם טיפש או חכם, אבל צדיק ורשע לא כאמר. צדיק ורשע תלוי בך. אומר על זה, לפי זה הרבי מירובשיץ יוצא שבן אדם יכול להיות צדיק וטיפש. כי טיפש נגזר לו מיום שהוא נולד, אבל הוא הלך, בחר להיות צדיק. אז הוא היה צדיק וטיפש. וסובבים אותו בשנייה אחת. אומרים לו, איך עכשיו אמרו להם במלחמה? בא ניגש כגנרל אחד לרב לנדו בבני ברק, זה הרב משה לנדו, ראש שיבת סבודקה. אמרו לו, מה זאת אומרת? אתם לא מתגשים, אתם לא עושה... טוב, לפחות תלכו ללוויות. הוא אמר לו, אתה למדת תורה? אתה מבין משהו בכלל? אתה לא תגיד לי מה לעשות. אני לא אגיד להם לך ללוויות. למה כבוד הרב? הרי בינינו, כן הולכים החרדים ללוויות והולכים לנחם. אלא הוא רוצה להגיד לו פה, אתה לא תקבע לי להגיד את זה. אם אני ארצה, אני אגיד את זה לבד. למה הוא אמר את זה? בואו אני אסביר לכם. הוא לא אמר, אבל אני אגיד לכם. שהיה משפט דמניוק, שהכל היה חרטה אחת גדולה, והוציאו מלא כסף, ובסוף נתנו לו לאכול פה. הוא אכל כל יום כמו שבזה, כמו של מה שהוא אוכל סוס ביום, מה שהוא אוכל, סליחה, לא סוס, היפופוטם ביום. עכשיו, מה קרה במשפט שלו? כל התקשורת געשה ורעשה. תראה את החרדים, הם לא הולכים לבית המשפט לראות. לא אכפת להם מהשואה, מה מעניין אותם אלה? אלה אנאלפביטים, שלא מעניין אותם שמתו 6 מיליון. לא מתו הרבנים שם, לא מתו כלום. אז מה עשו החרדים? נפלו בפיתיון, הלכו לבית משפט. היו כמה בחורי ישיבות, הלכו. מה למחרת הייתה הכותרת? תסתכל את המשתמטים האלה. במקום לשבת, ללמוד, להעמיד את עצמם בעולה של תורה, והשמח זה הם משוחררים, הולכים בלים בית המשפט, וקונים סנדוויץ' שמה, ויושבים ואוכלים ונהנים, נהנים לראות את השמן הזה, לראות אותו. בחייכם, מה אתה חושב שלהם אותם אתה תלמד? הרבנים האשכנזים בזה, הם אלופים, הם חכמים. הם לא רק צדיק זה, צדיק זה משהו אחר. אנחנו צדיקים. מאמינים להם, כן, אתם רוצים רק מכסה קטנה, כן, כן, כן. רבותיי, הם רוצים להעביר על דת. נכון שיש אנשים בטלנים פה שצריכים ללכת לצבא, אבל אסור שזה יהיה מהם. זה שערך שכל אחד מעצמו יבין, אם מתאים לו צבא, והוא מסוגל ללכת, והוא לא יתקלקל, אז בבקשה. אבל שלרבנים יגידו ללכת לצבא, הם בעולם לא יגידו ואסור להם להגיד. למה? כי הם רוצים להעביר על דת. ובשעת העברת הדת אפילו הסרוך נעל אתה צריך למצוא את הנפש. לכן הם לא יכולים להגיד לנו כלום. זה. אז זה ההגדה של שאלה ותשובה. וההגדה של החסידות זה מה שאמרתי לכם ביורים. אז באמת זכיתי. מור אבי נפטר ביום י' בניסן. עשיתי לו נחת רוח שעשיתי את ההגדה לפני זה. הוא זכה לראות אותה ולראות בה ולעיין. ואנשים אחרי ליל הסדר באו ואמרו לי, הפסח הזה נשתנה מכל הפסחים. ישבנו ונהננו חומר לדרשות מכאן ועד הודעה חדשה, 600 למעלה מ-600 עמודים בשני כרכים, הכל מסודר, מטופטפ, מסודר ומנוילן. עכשיו, לי, ברוך השם, הוצאתי למעלה ממה שיכלתי למכור. בדרך כלל מקובל להוציא 500 עד 1,000 אגדות. אני הוצאתי 2,000. למה? אני מאמין ביכולות שלי. אני מאמין בעצמי. אני מאמין שאני מסוגל, אני מאמין שאני יכול. וכך עשיתי. עשיתי וקיימתי. עברתי איש, חשבתי שהוא בן אדם שמתאים לזה, שהוא אינטליגנט, שלחתי תלמידים, שלחתי אנשים, לא חנויות, לא ספרים, לא פרסומות. ברוך השם, הלכו 1950 אגדות. נשאר אחרונים, הבאתי לפה 6 או 7 אגדות, כי יש לי עוד התחייבות לעוד אנשים, וכל השנה גם אנשים ירצו להראות את זה לחוץ לארץ, או מי שאנשים שלא מכירים. אז הבאתי פה 6-7 אגדות, מי שירצה, יש כאן אותם. חוץ מזה, הוצאתי את זה בשני כרכים. עכשיו, כרך א', יש בו את הביאור הפשטי שכל אחד רוצה. כי זה מוניחים, זה כתוב שם מה עושים פה ומה עושים פה. הוצאתי אותו גם בחוברת. אז מוכרים אותו בנפרד. מי שקונה את שני אלה ב-80, ההוא מגיע לו ב-20. ולקחנו, חילקנו לצבא 400 אגדות בערך בצבא. חילקו את זה גם בצפון, גם בדרום וגם ביוש. וגם חיילים נהנו מזה. וגם זה הלך לאבות ובנים. אז זה החוברת הזאת, שאתה שם אותה על השולחן, יש לך את ההגדה מההתחלה עד הסוף, בלי ביאור חמץ ובלי הלכות. ישר, מכאן שוחץ, עד שיר השירים והפיוטים. זה סך הכל, זה שתי ההגדות האלה, וההגדה הזאת ביחד 100, מי שרוצה את זאת לבד זה 25, מי שרוצה את זאת לבד זה 80,
ובא לציון גואל, במהרה בימינו, אמן. שיזכו שנים רבות, ימות טובות. שהקדוש ברוך הוא ייתן כוח לרב גדעון מזרחי שליטה להמשיך להחליף את המקום. שהציבור יקבל עליו לעשות שכם. וכל אחד החלש יאמר חזק אני. אפשר, אפשר, רבותיי. איש, איך כתוב שמה? איש את רעהו יעזורו, נחיל יאמר חזק. חזק, חזק ונתחזק בעד ובעד עמנו ובעד הרי אלוהינו. נזכה לביאת המשכנו ונזכה, לפחות אם לא השנה, השנה הבאה. אפשר גם על פסח שני לאכול מן הזבחים והפסחים, ובניין נתגשם לפירתנו, במהרה בימינו, וכן יהי רצון ולומר אמן. רבי חנניה אמר כשהוא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לכל ישראל. הם הכל בריאותיו ואחוז יחמול ואחם הנפש שום החושמה האיש הצדיק והקשר ניסים בן גורג'י הרוח השם ונכן המגנה לדור וכל בני סבשנו וכן חמיס לכל וכן ירצו ונאמר אמן חזק את מורנו ורבנו בבריאות ואושר ונחת להרבצת התורה וכן ירצו ונאמר אמן כן, מי שרוצה, אחר כך הייתה בבית. כדי שעה בזאת שמה.